هاي السيارات وهاي هين وكع. هاي القطار، هاي قليلوت هنا، هاي كل السيارات، هاي الاشي هنا. בית ספר שלהבות, גדרה, חטף פגיעה ישירה. פגיעה ישירה, כל הקירות מרוסקים. תראו זה מכתש. יא אלוהים, איזה מכתש. טיל ישר מאיראן. איזה מכתש, יורדי, כל הגדר מרוסקת פה. בכפר סבא אני, אצל לקוח בחנות, אזעקה, מטר בחוץ, בום, נופל לזה. יא אלוהים. הטיל רודף אחריך. מה זה המכתש הזה, יא אלוהים? מטורף. מטורף. 20 מטר מהבית שלי.